שההרכב חסר מפאת אליפות אירופה לנבחרות שמתנהלת במקביל, ואיזו אליפות. ובכל זאת, הנה טעימה ראשונה ומבט ראשון למכבי תל אביב המתחדשת והמחודשת על הפרקט ועל הקווים. מספר 5 ממכבי תל אביב, וייד בולדווין. הוא התחיל להתרגל ולשרבב את השמות ולחבר ביניהם, בינו למשל לבין בונזי קולסון. הוציא את ההחטאה הראשונה והאחרונה שלו העונה באירופה ללאה. בולדווין. איזה כיף יהיה לראות את בולדווין עם לורנזו בראון באחת ושתיים. שגודס ראה דברים שלא מתאימים לשיטה שלו, וההוכחה היא שבסופו של דבר, כשג'ון די קולה טסה לזה, לא היינו קרובים כפסע. לא היינו קרובים כפסע. לא, אתה יודע, הפסדנו, נדמה לי שההפסד הכי נמוך שלנו היה ב9 הפרש, זאת אומרת, אף ניצחון, אף הפסד שהפסדנו לא יכולנו לגלוב. אני לא יודע, לא בדקתי, לא בדקתי. הכוונה היא שאתה במינוס 2. שנתיים האחרונות היה בזנית ושיחק אצל צ'אבי פסקואל, אחד המאמנים היותר מסודרים, היותר שאתה משחק אצלו, אתה יודע בדיוק מה רוצים ממך ומשתלב בשיטה, וזנית הייתה בעונה שעברה שוב. עד שהרוסיות הרחקות, הקבוצה הכי שיטתית ביורוליג. פויטרס, קולסון. וואו, איזה יופי של תרגיל ואיזה פיניש. כן, וזה נראה הרבה. האם מכבי תל אביב מחפשת עוד נקודות? אם דיבוטו לא מאו. אוקיי, נזכיר לכם, במקביל אלינו כל הזמן אליפות אירופה מתנהלת. ארבעה משחקי ריבי גמר היום, ארבעה מחר, אחד מהם כבר מאחורינו. מה שעשו נבחרות צרפת וטורקיה, שווה לראות אם לא את המשחק בהילוך חוזר. זה המפתח, מנוע של השיטה ההתקפית של קאטה. ג'וש ניבו עושה לא אופייני, בדרך כלל חיית רחבה. פויטרס וניבו משתלטים שם על הכדורים, חוזרים, וזה ג'וש ניבו שצורח על השופט ואומר לו, תקשיב, לקחו לי ביס, שתו לי את הקיבה ופרקו לי את הגרון. פסט להגדיל אותה אולי עם קולסון, קצת תקוע, די ברטולומיאו רואה סוף שעון, חייב להרים, מעדיף את ניבו. איכשהו מכתיע את זה, אבל יש עזרות חברים, כמו שהם אמרו אצלנו. תארים הללו בשנות ה-60, תחילת ה-70. למה לא? כן, בגרדיה, נכון. שיא הקריירה שלו לפחות מבחינת המאמן, ליגה בה שיחק, ישחק. אנחנו ממשיכים עם אליפות העולה, אליפות... איזה יופי, שתוקי. ג'קסון קארטרייט עושה עם השומרים של מכבי פחות או יותר מה שהוא רוצה. הצד השני זה אומנם הולינס שמשווה עכשיו. הנה השלשה של איליארד. איליארד שלישית פה במשחק הזה. זה יופי של ג'אמפ נקי. בולדווין עכשיו במינוס 2. רבע אחרון של רבע לפנינו. שוויון 75. פארקר ג'קסון קארטרייט בקולו מנסה לעבור את בולדווין, מצליח לעבור אותו, אבל לא מצליח לשחרר זריקה, מוצא שחקן פנוי, זה בפנים, זה כבר 5 הפרש, זה פסק זמן קטש. איליארד ממהר, חייב לזרוק. ג'ון די, מדייק. הנקודה הזאת סוגרת עניין, קולסון עוד יזרוק מהחצי. זה בחוץ. זה עדין, עבר את הזמן והחתיך. כל שלוש האפשרויות היו. וילרבן מנצחת בסופו של משחק שהפך לצמוד ומעניין לקראת הסיום.